למה זה קרה לי? כולם אשמים סביבי, אוקיי? אבל ברגע שאני יודע שמי שמנהל את העולם זה הקדוש ברוך הוא, ואני יודע שהסיטואציה כרגע היא מכוונת לי לפרטי פרטים, אז בדרך ממילא אני יותר רגוע ויותר שלב. אני יותר מקבל את החיים כמו שהם במציאות שלהם. יש הרבה פעמים שאני קם בבוקר ואני פוגש בן אדם שהוא לא מוצא חן בעיניי. או למשל, יכול להיות סיטואציה כזאת שאני יושב ועם מישהו מסוים ואותו בן אדם לא מבסוט מהחיים, יש לו פרצוף ככה, מלפון חמוץ, לא טוב לו בחיים. אז אם אני מבין שאותו בן אדם הוא בן אדם בפני עצמו ויש לו אישיות וחיים משלו, אוקיי? ואני יודע שככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו, אז אני באופן טבעי יותר רגוע ויותר משוחרר בחיים. אבל אם אני כל הזמן חושב על עצמי וממוקד בתוך עצמי, בסופו של דבר מי שנתקע פה ומי שלא מתקדם פה בחיים זה אני. חיים לחיים.